הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים פי ה', פי ו' ופי ז'. אנחנו ממשיכים את המאמר, וירח השם את ריח הנכרח. רוצים לדעת מה התפקיד של אותה העלאת קטורת, כשלמדנו בשיעור הקודם שזה בא לבטל את הרוגז. הרוגז קיים כאשר יש ביקוש ואפשר לקבל אותו. אבל אם כן היו נותנים לנו את האור על הרצון לקבל, אז הייתה יכולה להיות בעיה. כי אם הוא ינתן למקום לא ראוי ולא נכון, אז הוא ילך לאיבוד וישבור את הכלים, כמו שהיה בחטא עץ הדעת. אז חטא עץ הדעת גרם לרע בעולם, והרע הזה מעורב בטוב. לכן אנחנו צריכים בית הבחנות. הבחנה אחת היא להפריד הרע מהטוב, והפרדה שנייה היא לייצר קבלת אור במקום המותר, במקום הטוב, שזה האסור מרע ועשה טוב. רוצה להראות שבקורבן הזה, או דן בקורבן שנוח העלה אחרי שהפריד את הרע מהטוב, דיינו המבול בא והפריד את הרע מהטוב, ואז הוא העלה קורבן. עכשיו יש דיון, תכף נראה את הדיון בין החכמים, מה עשה הקורבן של נוח, והאם היה די בו כדי לתקן את העולם, או שאולי צריך עוד בחינות כדי לתקן את העולם. רגע, מה ההבדל בין אותו קורבן לבין קבלת התורה, שבו היה אש והעשן יחד, שהשם ירד באש והר היה כולו מלא עשן. אז אנחנו באות רשמים א', וכך אומר למעלה. וכולה כמו דלתתה, איתה רחימותה דלילה, טרן שרגין קד איתך לאורה דלילה, ביטננה דסליק, מהו דלתתה דליק, ההוא דלילה. אמר רבי חזקיה, אחי ובדי, דלמה אילה טליה בתתה, ותתה בעילה, ומזימנה דתחרב במקדשה, ביחן לא השתקחו לילה ובתתה. להחזה, דדה בדה טליה. עוד רשמם א', הסולם. והכל כמו שהוא למטה. כן, התעורר אהבה למעלה. איך מתעוררת האהבה? שני נרות. כאשר נכבה אור הנר של למעלה, בעשן העולה מהנר של מטה, נדלק הנר שלמעלה. מה זאת אומרת? פירוש. בין האומר אתם שני נרות, עליון ותחתון. ובית חזרת הבינה לראש, ערך אנפין, שזה זיווג. ובית חזרת הבינה לראש, שזה בגדלות. וזה ביטול הרוגז, שזה נקרא למעלה מהמקרה. שיש לשם חוכמה בלי חסדים, היא נכבדת לגמרי. למה? לכאורה היא קיבלה אור למטה. ועכשיו זיווג אבסג, הוריד את היתתה, העלה את המלכות למעלה. או העלה את הבינה למעלה, תראו באיזה פרצוף מדובר. העלה את הביקוש למעלה. הוציא את המקרה מעבר למקרה. כי אפילו אור החוכמה שישנו שם אינו יכולה לקבל, אומרים כך, למה זה גרם? זה גרם לכך שכל האור נכבה. איפה רואים את זה הרבה פעמים? רואים את זה בצד ההפוך, לכאורה בן אדם מתפלל עם כל כוונותיו, אבל בתוך המקרה, מה זה בתוך המקרה? על בחינת הגוף. והוא בוכה להשם יתברך ומרגיש קרוב אליו מאוד. אומרים לו, תוציא את התפילה שלך מהמקרה. תוציא את התפילה שלך מעולם הזה, תתפשט מהגשמיות, הוא מתפשט, נכבה לו הנר. מוצאים כך, שהוצאת המקרה מחוץ למקרה, שזה כמו נקרא השלמת כלים, עליית התחתון לעליון, מבטלת את ההערה. אז הוא אומר, מה עשינו עכשיו? הנר שלמטה קבע, עלה למעלה, וגם הנר מלמטה עכשיו. כי אפילו חוכמה שישנו שמנה יכולה לקבל, למה? כי אפשר לקבל חוכמה בלי חסדים. אז מתקבל אור חוכמה למעלה, אבל אין חסדים. מה צריך לעשות?
צריך לעבור לשלב השני. למדנו ששנם בית שלבים. שלב ראשון השלמת כלים, שלב שני זיווג דחריק, זיווג על הקו האמצעי. עכשיו צריך לעשות זיווג על הקו האמצעי. לא על כל הרצון שיש, על אותו רצון שיכול להתקלל בעליון. אז הוא אומר, אלא, על ידי הזיווג שנעשה אחר כך, זיווג דחריק, על המסר דסון, המוציא קומת אור חסדים, נעשה אחר בין ימין ושמאל. והחומה מתלבשת בחסדים, ואז נדלקה הבינה ומהירה. וזה התיקון הנצרך. כי אחרת, יש לנו בית שלבים בביטול הרוגז והענייך דרוחה. שלב ראשון באמת ביטול הרוגז, שזה הפרדת הרע מהטוב, אבל לפני אני הרגשתי קצת טוב ברע, ועכשיו אני לא מרגיש כלום. דיינו כמו כיפאון, כפי שאדם צריך בתחילה להקפיא את כל רגשותיו. אומרים לו, יש לך רגשות, חלק מהם טובים, חלק מהם לא טובים. שלב ראשון תקפיא את הרגש. אומר, מה, אבל אני לא ארגיש כלום. החוכמה, שזה התענוג, לא יאיר בי בכלל אם אני אקפיא את הרגש. מה זה להקפיא את הרגש? תסתכל הכל בשכל, בהכרה ברורה, מחוץ לעצמך. אומרים לו, תצא מחוץ לעצמך. הוא אומר, מה, אני לא אחיה? אין חיים ככה. אומרים לו, אתה צודק, אבל זה רק שלב ראשון. זה השלב ראשון שנותן לך לראות את המקרה מחוץ לעצמך. מחוץ למקרה, כי אתה הוא עצמך, הוא המקרה, שם אתה רואה את הדבר. תצא מבחינת הגוף, בוא לשכל, תסתכל בהכרה ברורה מחוץ לעצמך, תלמד מה האמת. כשאתה לומד מה האמת, אז אין אור. עכשיו תעשה מסע דחרי, תעבור לשלב הבא. כן תקבל את הרגש, אבל בתוך אותן תבניות אמיתיות שיצרת. ואז יחזור הלב שלך להעיר. ואז לא רק שביטלת את הרוגז שבמקרה, ביטלת את התענוג בדבר הלא טוב שגורם לך לתסכול, יש לך ענה, אבל אחר כך תסכול. אז לא די שביטלת את התסכול, אלא אתה גם תקבל אור חדש, נחת רוח, כשתפשיר עוד פעם את אותה הכרה עליונה לתוך תבניות מוכנות. מה זה התבניות המוכנות? היגיון חדש שיש לך. מהו ההיגיון החדש? צריך לקבל היגיון אמוני. ההיגיון אמוני הוא היגיון של חסדים, כמו שמקבלים בסוכות. אז יום כיפורים הוא ביטול כל החיצוניות, והתבטל את כל הענה. יש אור ואי אפשר לקבל אותו. זה כמו יציאה למצב של כיפאון, כיפאון רגשי. אחר כך קונים היגיון אחר, עושים מסר דחריק, אבל צריך לקנות היגיון אמוני, צריכים את החסדים, כי בלי החסדים אי אפשר לקבל את החוכמה. אז הוא אומר, יש כאן שני שלבים. שלב ראשון, כמו השלמת כלים, מקבלים את כל האור, ואז צריכים לקנות בשלב השני את קומת אור החסדים, ואז נעשה אחר בין ימין לשמאל, והחוכמה מתלבשת בחסדים, ואז נתלקט הבינה ומהירה. והנה מסך זה, היא שלנו כבר דזיר אנפין, ונמצא שהבינה, שהיא נר העליון, שנכבה מפת חזרתה לראש, לראש עריך אנפין, שזה כיפאון, חוזרת ונדלקת, על ידי נר שינו כבר שזה אפשרת הכיפאון. אבל לאן? לתבניות מחשבה אמוניות. אמר רבי חזקיה, אחי ובדי, מי אומר את כל זה? הינוקה. אמר רבי חזקיה, אחי ובדי, כך ובדי. אמר רבי חזקיה, ברור שכן הוא, אשר עולם העליון שהוא בינה, תלוי בתחתון שיענו כבר. דיינו. שהבינה שנכבאת, חוזרת ונדלקת על ידי הנוקבה. איך? עולם התחתון אומר שהנוקבה תלוי בעולם העליון שהוא בינה. למה? מכיוון שהעולם התחתון לא יכול לקבל בלי שיש אור בעליון. והעולם העליון לא יכול לתת אור לתחתון בלי שהתחתון יעלה, אלא לתת, לבקש את האור. אז יוצא שני דברים. צד אחד צריך שהתחתון יעלה לעליון ויעשה שלומת כלים. צד שני צריך שהעליון יעשה זיווג כדי לתת לתחתון. אומר כי כל שורי הערה שלנו כבר גרמה להעיר בבינה, זוכה בו גם הנוקבה.
ומשעה שנחרב בית המקדש, ברכות אינה נמצאות למעלה במינה, ולמטה בנוקבה. שזה מראה שהם תלויים זה בזה, פירוש. רוצה לפרש את התלות של התחתון בעליון ועליון בתחתון. בית המקדש הסוד הנוקבה. מה עושים בבית המקדש? מקרבים קורבנות, מעלים ממטה למעלה. כיוון שנחרבה. ואינה מעלה את המסך שלה לבינה. לייחד הימין ושמאל, שבה נמצא גם הבינה, בלי אור. זאת אומרת, גם אם יש גדלות במדרגה, ועולים לאיזשהו השקפה מצוינה, יש תורה, יודעים מה האמת. אומר, עדיין יש כיפאון. למה? כי אינה נדלקת ממנה, ובכל שכן אנו כבר. מה זה אינה נדלקת ממנה? אין חסדים למעלה. אז היא לא יכולה לעשות זיווג דחריק, אז היא גם לא יכולה לתת לנו כבר למטה את האור. בכל שכן לנו כבר שהיא בלי אור. למה? כי אין לה ממי לקבל. נמצא, שאין אור נמצא לא בבינה ולא במלכות. יוצא אם כך, שהצורה הזאת שכאשר נמצאים במצב לא נכון, וצריך לבוא לידי כיפאון, דיינו לעלות מחוץ למקרה, לעלות למעלה ולקבל גדלות בזכות העליון, צריך אחר כך לעלות עוד פעם לביקוש מלמטה, כדי לגרום לעליון לעשות זיווג על דבר חדש, על היגיון אמוני, ואז אפשר לקבל את האור. וזה נוהג בכל המקומות. הוא אומר, אם תסתכל בכללות העם, אז אם יש בית מקדש, אפשר לעשות את התהליך הזה. אם אין, איך נעשה את התהליך הזה? עוד רשמם ג' רשמם ב' סליחה. ואמר רבי יוסף, בירחן לא השתקחו, ולבטי נשתקחו. דה יניקו דחולה. דה הוסיד רנפקי. שואל, מה הייתה אמה? בגיד ישראל לא שר ינבר, ולא פלחי פולחנה דה יצטריך. להדלק אבו צינין ולהשתקחה בירחן. ובגיל כך למשתקחה לאלה ותאדה. ועל מה לא יציב בקיומי כדקיות. עוד רשמים בית. אמר ביוסי, ברכות אינן נמצאות וכללות נמצאות. מה זה כללה? כאשר האור בא למקום שמערב שמעורב שם רע וטוב, אז הכללה זה כמו עונש שבא מלמעלה לתקן. וכניקת כל מאותו הבחינה יוצאת. דיינו מדליקת נר העליון באשר של נר התחתון, כמו שמפרש בו. הוא אומר, מהו הטעם? משום שישראל, מהו הטעם? שואל לכך, שאין את ההערה. הוא אומר, מטעם שישראל אינם שרויים בארץ. ואינם עובדים עבודה נצרכת בבית המקדש, להדליק הנרות. דיינו להדליק העליון מתחתון, ולהמשיך הברכות בעולמות. שמה נמשכות הברכות? מהדלקת העליון, מצד הרצון של התחתון, הרצון האמיתי. שום זה הברכות אינם נמצאות למעלה. הוא למטה. והעולם אינו נמצא בקיומו כראוי. למה? כי אם לא מקריבים קורבן מלמטה בבית המקדש, ולא מעלים ריח ניחוח להשם, וריח הניחוח הזה שמעלים להשם צריכים אחר כך להוליד ברכות מלמעלה, שנתנו חזרה לעם ישראל, לנשמות ישראל, וכל העולם כולו איזון מנשמות ישראל. אז אומר, כל התהליך הזה לא קורה. למה אין בית מקדש? אם היינו מדברים מצד אדם, אין לב אוהב. יש לב שרוצה רק את עצמו. ואם אין לב אוהב, אין איך לעשות את הברכות שיבואו. דיין אם אין קשר ואין אור בקשר, אין, הפרטים לא יכולים לקבל מהאור הזה, כי אין את היחד. והיחד של כלל העולם הוא בית המקדש. משם צריך לקבל. עוד רשמם ג' ואמר רבי חזקיה, לא אוסיף לכלול עוד את האדמה בעבור האדם.
מה היו? אמר רבי יסה, הרי שמענו מרבי שמעון. זה אמר, כך אמר רבי שמעון על פי רבי יסה. כל זימנה דשא דלילה אוסיף לתקפה, תננה דהיו דינה דלתתה איתקיף רוגזה ושצי כולה. בגין דחר, בגין דחד נפיק אשה לטלי פסק עד ישתלם דינה. וחד דינה דלתתה לא אוסיף לתקפה בדינה דלילה. עבד דינה ופסק ולא השתלם דינה לשצה, ובגין כך כתיב להוסיף למאה תוספת, לתקפה דינה דלתתה. ראש ממגימל אמר רבי חזקיה, להוסיף עוד לקלל את האדמה, בעבור האדם. מה הפירוש? מה זה להוסיף לקלל? וכי נוהג בו יתברך, חרטה רז ושלום, שאומר כי אל תראיתי יצא לא טוב הכללה הזאת של המבול, יותר אני לא אקלל. כאילו אני מתחרט, סליחה, אני לא אעשה יותר ככה, איך יכול להיות? אמר רבי יסה, כך שמעתי מרבי שמעון, כי רבי חזקיה שאל שאלה, אמר רבי יסה, אני רוצה לענות לך תשובה, אבל לא מדעת, זה לא רבי יוסי, רבי יסה, כן, זה מישהו אחר. הוא אומר, אני רוצה לתת לך תשובה. אבל ממה ששמעתי מרבי שמעון, ושמעתי מרבי שמעון שאמר, כל זמן שהאש של מעלה, של בינה מוסיפה להתגבר, נמצא השן, שועדין שלמטה שלנו כבר, מגביר הכעס ומחלה את כל. אז כל זמן שיש דינים למטה, זה מחלה את הכל. משום, כי כאשר האש מבינה יוצאת, אין לה הפסק עד שתשלים הדין של הנוקבה, שהוא השן. וכשהדין של מטה, דהיינו השן, אינו מוסיף להתגבר מכוח הדין של מעלה, מכוח האש, ועולם עוד פי ואף שהוא, הוא עושה הדין, הוא מפסיק אותו, ואינו גומר הדין עד להשחית. רק כן כתוב להוסיף, שפרושו להוסיף לתן תוספת אש להגביר הדין של מטה שהוא השן. זה נקרא להוסיף להשחית, כי אומר, אני אתן לכם אנשים מלמעלה, אבל לא עד כדי השחתה, אלא זה כמו אני יקה אתכם 40 פחות אחד. רק למתת, כדי שתוכלו לעשות מזה תיקון. אתה ניתן עונש, אבל להשאיר בכם את הכוח לעשות תיקון. והוא הדברים. כי נודע שעל ידי החטא של עץ הדעת, נפלו עולמות והטוב והרע נתערבו זה בזה. ועכשיו אם הוא רוצה לתת את האור, למי צריך לתת את האור? לטוב. אבל הטוב לא ניכר בפני עצמו, אלא היו מעורבים טוב, ברע. זה הוא כותב, ולא היה ניכר הטוב מפני הרע. מתי? לאחר חטא אדם הראשון, מעורב טוב ורע. אז הוא אומר, ולפיכך יש לזה תיקונים. תיקון א' הוא בהשלמת כלים. הוא לגלות הרע. תיקון הבית הוא להפרידו מהטוב. למה? למה צריך להפרידו מהטוב? כי אם הוא יישאר, אני הבנתי מה הרע, אבל אם אני אשאיר אותו יחד עם הטוב, אני לא יכול לתת את ההערה לטוב. וזה סוד הכללה שכילל השם יתברך את האדמה מסיבת החטא של עץ הדעת. שהכללה זו רבצה על האדמה וגילתה הרע לאט לאט עד שהביאה המבול על הארץ.
ואז נגמר גילוי הרע. ועל כן, אחר המבול שכבר נגלה הרע כל צור קורו, הביא נוח קורבן, שעל ידי זה הפריד הרע מהטוב. שעשה כאילו את השלב של הפרדת הרע מהטוב, אז אפשר לתת כבר ברכות לטוב. יוצא שכל פעם כשאנחנו עושים איזו פעולה, צריכים לראות שלא מערבים את הרע בטוב חזרה. מה זה לערב את הרע בטוב? מי זה הרע? הרע זה הרצון העצמי של האדם, הפרטיות שלו. כשהוא מערב את זה בטוב, למשל לומד תורה, מערב את ההנאה הפרטית שלו בתורה, עושה אותה קרדום כדי לחפור בה, ואז הוא מערב את הרע בטוב, ומקלקל גם את הנקודה. בא לקשר של אהבה, מערב את הרצון שלו לסיפוק אישי בתוך זה. ורוצה את כל האהבה שלו בשביל סיפוק אישי. הוא מקלקל את האהבה. מצד שני, לאחר שכבר יש אהבה, אז צריך לעורר את הסיפוק האישי שלו, אומר כן. כי זה מה שיעורר דווקא את התענוג שבאהבה. כי הרי לא יהיה תענוג באהבה. אז נוח הביא את הקורבן, מה עושה הקורבן? מפריד הרע מהטוב. אפשר להבין שקורבן, מה הוא עושה? הוא מביא את הדומם צומח חי בשביל לייצר את הבהירות הנפשית. מה ההבדל בין צד האדם שבך לבין צד דומם צומח חי שבך? הוא כבר ידעת שהדינים של המלכות של סוד האדמה נקראים אשן. למה הוא אומר שזה הדינים של המלכות? קודם הוא אמר לנו שזה הדינים של הזון. הוא אמר שאש בלי אשן, או אש עם אשן זה הזירנפין או הזון, פה הוא אומר הנוקווה. רוצה לומר גם הנוקווה שנכללת בזירנפין. הם נקראים אשן. ונדבר עליהם בעוד רש למד דלת, אז הנוקווה נקראת אשן. אבל האש שגורמת לאשן נקראת זירנפין. למדנו גם שיש אש בלי אשן. איזה אש יש בלי אשן? אש בלי אשן, למדנו שיש ג' אשות. אש של גרדבינה, אש של זדבינה ואש של זירנפין. אש של גרדבינה היא אש זקה, שאין בה אשן, כי אין לה רצון לקבל. אש של זדבינה, אש סתם. יש לה אש, יש לה רצון לקבל מזדבינה, אבל לא מחמת עצמה. אש שיש בו אשן, זה אש של זירנפין. האשן, בתוך אותה אש, הוא מבחינת מלכות. אז הוא אומר, אש נפיק מלגב, דהיינו מבינה, ואחית במילה, אחה לבר. דהיינו בזון. משם, מהוצאת המלכות, הבינה מראש דאריך, שם מתחילה האש. דיינו בזון. וכדן, דן הסלקה, שעל ידי התפשוט האש מבינה, אל זון מתגלים הדינים של הנוקווה, הנקראים אשן. עיין שם היטב בסולם. ובזה מבאר רבי שמעון עניין הכללה שכלל השם את האדמה בעבור האדמה, בעבור האדם. מהי הכללה? מהי הכללה? אומר שכדי לתקן את החדה עץ הדעת, הוסיף הקדוש ברוך הוא המשכת האש של הבינה. וגילה האשן שבאדמה, שימלכו לאט לאט, עד שנשלם הדין בביאת המבול. אנחנו מגלים את הרצון שהוא מעורב טוב ברע ומגלה את האשן, את הדינים שיש במלכות, אז חייב להביא מבול. למה? כי זה כמו בעשרת ימי תשובה, התגלה כל הרצון לקבל. בעצם, כשהוא אומר שנשלם הדין, התגלתה ההשתוקקות העצמית.
אז למה להביא מבול? תיכנס יום כיפור. אומר, אם השאלה כשאתה מרגיש שיש את המים הזדונים, ואתה רוצה שמהמבול, שהמים יתקנו אותך, מהמבול יתקנו אותך, ובאים לך שאלות של מי ומה, המים הזדונים, ואתה צריך להוליד מזה אמונה, כי אתה צריך חסדים עכשיו, מה תעשה? מצוין, יופי אליה. כנס לטבע. כנס לטבע. דיין למה לראות צמצום בית. יכנס לטבע, שהיא מבחינת סוכה, הילך לקבל אמונה, קבל הגיון אמוני, ויפעל בהגיון אמוני. עד שנשלם הדין בביאת המבול, דיינו שנגלה הרע שהיה מעורב בטוב. עד שאפשר להפרידו מהטוב. איך? שהיה בטבע נוח. אז הוא נפרד על ידי כמה טוב. זאת אומרת, שנותנים אור. עכשיו, אור כללה, כוח של דין, שולחים את מלאך המוות. גם לך יש רע, גם לך יש רצון לקבל. למה בך הוא לא יפגע ובאחר הוא כן יפגע? למה בישראל הוא לא יפגע? כי יש להם תורה. כי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך. למה? כי אתה הולך בדרך התורה, אתה יהודי. קיבלת על עצמך תורה. אז אל תפחד מגילוי הרע בעולם. כי אם אתה נכנס לטבע, אז הכל בסדר. וזה שכותב, ובגין כך כתיב לאחר המבול, לא אוסיף, ומאה תוספת איתה כבר דינה דלתתה. כי אתה שכבר נשלם גילוי הרע, כבר אין לי צורך עוד להוסיף אש כדי לגלות הדין. אש כבר יש. מה זה אש? מה זה אש? הסתלקות החוכמה וגילוי הרצון לקבל. כבר נתגלה הרע כל צורכו. ואולי תאמר שהקדוש ברוך הוא יעשה זאת כדי ליטול נקמה ברשעים. לכן מסיים הכתוב, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. ואין לכעוס עליו. על מי אין לכעוס? וכל האנשים של הקדוש ברוך הוא רק תיקונים בלבד. ולא תחשוב שהם באים חס ושלום מתוך כעס. זה תיקון. וכיוון שהתיקון הנצח למבול כבר נגמר, לכן אומר, לא אוסיף. מה לא יוסיף? לקלל את האדמה. וכל זה מתבהר לפנינו להלן בדברי הינוקא, כמו שהתבהר להלן בדברי סמוך. מה אומר לנו פה? אומר, תראה, יש תהליך. אדם ניתן לו רצון לקבל. הרצון לקבל זה מעורב עם רע. מתחיל תהליך. קורה דברים לא טובים בחיים. באים מזיקים, רוצים להתאפס באדם. אומר, שלב ראשון תגלה מה הרצון שלך. תפגוש דברים מעבר למקרה הרגיל. מה יקרה במצב הזה? יהיה לך רצון גדול. אז מתעורר הדין בעולם. אומר, לא נורא. יבוא אור גדול עכשיו, והתגלה אור לרצון הגדול הזה, אתה פוחד, אולי נקרא את הרצון לקבל הזה, את האור בעלמת לקבל. אומר רק, כשאתה מתגלה רצון זה גדול, כנס לטבע. כנס לדרך תורה, כנס להיגיון אמוני, כנס לסוכות, תקנה היגיון של אורח ולא היגיון של בעל הבית. ואז, ברגע שקיבלת היגיון נכון, תוכל לעשות זיווג על קבלת האור, ואז אם אתה תלמיד חכם, תוכל לקבל את האור במסר דחיריק. ברוך אומר, לא מספיק. על מה אומר לא אוסיף עוד? לא אוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם. דיינו, לא צריך כבר לתת עונשים כדי לקלות גילויים חדשים.
יש כבר רצון לקבל מספיק, ונתתי כבר תורה, ולא צריך לגלות הרצון הגדול הזה על ידי עונשים. בואו נראה דברי הינוקה ברש ממדלת, מסביר זה יותר. אמר הוא ינוקה, שמנה בגין דכתיב ארורה אדמה בעבורך. דעה באי שעתה דיטלטיה ארה בחוב עדי אדם איתיה ירושו לשלטה עלה האוכל יבישה. דיו מחבלה דאלמה ושצף בני אדם, בני אלמה, מהו יומה דקרב נוער קרובנה וערך להיקות שבריך הוא התייה ורשו להר על נפקה מתחות ההוא נחש ונפקה מסעבה ועל דה מקרובי ניסייל קרובנה וקות שבריך הוא בגין להנהרה הפערה. אמר רבי חזקיה היה אותו והי הווה תלה דקיימו ישראל על תורה דסיני. אמר אותו התינוק, שמעתי שמע מאביו, משום שכתוב ארורה האדמה בעבורך. כי באותה שעה שנתקללה האדמה, בחטאו של אדם הראשון, ניתן רשות לאותו נחש הרע, לשלוט עליה, שהוא המחבל של העולם. שבזה נגלה הרע לאט לאט. וזה לכאורה לא טוב שיתגלה הרע, אבל הוא אומר שהמחבל של העולם שבא מגלה את הרע, עד שמביא את המבול, כי אין כבר ברירה, הוא מגלה עד כמה באופן שורשי רוצים לפגוע בבית האמונות, רוצים כל מיני דברים, אבל עד שהגיעו למעמד הזדונים. וחילה את כל בני העולם. והיינו במבול, שאז דגלה הרע כל צורכו, והיה אפשר להפרידו מיום ההוא שנוח הקריב קורבן. והריח אותו הקדוש ברוך הוא, שבזה הפריד הרע מהטוב. למה? כי הוא העלה את הביקוש למקום העליון. ולא השאיר אותו בצד המקרה. אז ניתן רשות לארץ לצאת מתחת שליטת הנחש, ולצאת מהטומאה, כי נפרד הרע ממנה. וכן מקריבים ישראל קורבנות לקדוש ברוך הוא, להפרדת הרע מהטוב. כדי להאיר פני הארץ שהיא המלכות, בהמשך. כלומר, נוח עוד לא גמר את התיקון בזה. הרי צריך לעשות תיקון, אבל הוא עושה קורבן, אז הוא מפריד את הרע מהטוב. תראו, אם כך הכל בסדר, אז דבר, תקבל את האור. אבל לא, לא מספיק. ועל כן צריכים עוד ישראל להקריב קורבנו. כי הוא אומר, תיקן על ידי הקורבן את זה שהוא אומר, אני מבין שיש בו דבר רע, עכשיו אני מקריב את זה להשם. אמר, עברנו עמוד פי זין. אמר רבי חזקיה, יפה הוא, ותיקון זה תלוי עד שעמדו ישראל על הר סיני. מה הכוונה תלוי? תלוי הכוונה רק שורשי. הוא אומר, הוא תיקון מה שעשנו, אבל לא רק שורש לתיקון, כי הרי מה אנחנו צריכים לעשות? את הפרדת הרע מהטוב, אם הפרדתי את הרע מהטוב, אני יכול כבר לקבל את האור לכאורה. אומר, שהפרדת הרע מהטוב הוא רק שורשי והוא תלוי עד שיבוא אברהם אבינו ויגביר את התיקון הזה, יוותר וישבור את כל הפסלים, שזה דומה לקורבן שעשה נוח, ויבוא יצחק ויעשה עקדת יצחק, ויבוא יעקב ויעשה את בית התיקונים בלבן ועשיו, ויוליד את הבנים, ולאחר מכן יעשה את התיקון של יוסף בפוטיפר, שזה כנגד תיקון של לבן, ויעשו אחר כך את התיקון של האחים
שמתגללים יחד. ויש עוד כמה תיקונים, ואחר כך יצאו ממצרים ויקבלו תורה. שם, כשיקבלו תורה בהר סיני, עד שעמדו ישראל להר סיני, אז יגמר התיקון הזה של הפרדת הרע מהטוב, שהתחיל פה. ואז נפרד הרע לגמרי מן האדמה, במעמד הר סיני, כי פסקה הזוהמה ונעשו חירות, ממלאך המוות כנודע. כמובן שהערב הוא חתו אחר כך. ועוד פעם חיברו את הרע לטוב. עוד רש ממי. אמר לי יסר, קודשא בריך הוא, אז ירלי לסיעה. ושאלת ההוא, נחש, אבל בגין חובה דאדם, התלתיה בגין למלת אלמה, בהו יומה. בהו יומה נפק תרה מהאי כללה, וקיים השיערה בהאי גריאותה, בר, בשעת הדקורבן הישתה קרובי אלמה, ישראל יד דין על הרם, אמר בייסה, להו ינוקה, מה שמך? אמר לאבא, אמר לאבא תהה בחולה. מה זה בחולה? בחוכמה ובשתין. קרא להשמח אביך ואמך ותגל יולדתך. עוד רשמי מי הסולה. אמר בייסה הקדוש ברוך הוא וכו'. אמר בייסה, הקדוש ברוך הוא מיעט את הלבנה. שיינו כבר עוד בטרם שחטא אדם בשלט הנחש. אבל משום חטאו של האדם היא נתקללה גם כן. אם האדם לא היה חוטא, אז היא לא הייתה מתקללת, כדי לקלל העולם המקבלים ממנו. אז את מי הוא תיקן? מי זה הארץ? את המלכות. שם הקריב קורבן. סליחה, שנוח הקריב קורבן. יצא הארץ שהיינו כבר רק מאותה הכללה, אבל עוד עומדת הלבנה במיעוטה. חוץ משעה שנמצא קורבן בעולם, בישראל יושבים על אדמתם, אז נתקן מיעוט הלבנה. דהיינו בימי שלמה. אז יש מציאות של תיקון, יש מציאות של כללה בעולם. יולכת את צדת, חטא העגל וכו'. ולא טוב בעולם, אבל יש איזשהו תיקון בעולם כשמקריבים קורבן. וישראל צריכים לשבת בארץ. והוא חולק על הינוקה שאמר שעל ידי הקורבן של נוח ניתן רשות להאריך לצאת משליטת הנחש לארץ, לצאת משליטת הנחש. למה? אבל הינוקה אמר שזה היה תלוי, אז אמר רבי חזקיה. זה באמת רק מצב שזה שורש מה שעשה נוח. והוא אומר שרק הכללה נתבטלה, ושליטת הנחש נשארה. שמשום זה צריכים לקורבנות ישראל בבית המקדש. אומר, רק הכללה נתבטלה, זה שלב א', השלמת כלים. כדי ששלב ב' תהיה קבלת תורות, צריך גם את הקורבנות בבית המקדש. אמר בייסה. להרי ינוקה. לאותו התינוק. מה שמך? אמר לו, אבא. אמר לו, רבי יסה, אבא תהיה בכל. מה זה בכל? אב בחוכמה ואב בשנים. קרא לה במקרה הזה, ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך. ראש ממבר, אמר רבי חזקיה, זמן קודשא בריך הוא לעברה רוחה מסבא מן אלמה, כמו דכתיב ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ. הוא כתיב בלע המוות לנצח, הוא מחה, השם אלוקים דימה מעל כל פנים,
וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי השם דיבר. רשמים פעם. אמר רבי חזקיה, עתיד הקדוש ברוך הוא להעביר את רוח הטומאה מהעולם. שכתוב, ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ. וכתוב בלעם מוות לנצח. ומחר השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי השם דיבר. אז הוא אומר, לעתיד לבוא, באמת כל המוות הזה, כל הבחינה הזאת תתבטל, אבל זה רק בגמר תיקון. עוד רשמים זין. וזה המלכות שברוך הוא לענר על הסיער ולהפק על המחשוכה. בגין ההוא חיבי הבישה, כמו דכתיב היום על המנה כאור החמה. ואור החמה יהיה שבעתיים, כמו שבעת הימים, של מה אור? ההוא אור. הוא עונה תשובה, האור נגן לזה ליקוד שברוך הוא בעובד הזה בראשית, שגנז לצדיקים לעתיד לבוא. עוד רשמים, זין הסולם. עתיד הקדוש ברוך הוא להעיר את הלבנה ולהוציא אותה מרושך, שזה עוד נעשה לפני חת אדם הראשון, שהשיגה מכוח אותו נחשרה, כמו שכתוב היה אור הלבנה וגובר, ושואל, מהו האור שבעת הימים? הוא משיב אותו האור, שגנזו הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית הצדיקים לעתיד לבוא, ומי שעשה את התיקון יקבל אותו, שלא עשה את התיקון לא יקבל אותו. זאת אומרת, בית המקדש, עם ישראל בבית המקדש, מקרבים קורבנות, יכולים להתחיל לקבל אור, אבל לא את האור, זה הכללי, כי זה אור, כשהם מקריבים את הקורבנות, אז אפשר לתקן את מה שעשה האדם הראשון. אבל גם לפני האדם הראשון, הוא אומר, אור הלבנה. הלבנה התקטנה, וכדי שהלבנה תהיה גדולה, צריך לקבל את האור של מעשה בראשית. וזה יקרה רק בגמר תיקון. יוצא אם כך, שלמד בו תיקון מאוד מעניין, שעושה אותו נוח כשיוצא מהטבע ומקריב קורבן, ועל ידי הקורבן הוא מעלה את הרע, ומברר אותו היטב מהו הרע, עוד לא עשה את הזיווג לטוב, אבל גם צריך רק לעשות זיווג כדי לקבל את צד הטוב. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה עם בית השלבים של התיקון? כדי שיהיה לאדם תענוג באהבה. שאלה שנייה. כיצד תלוי העליון בתחתון וכיצד תלוי התחתון בעליון? שאלה שלישית. מדוע השלב של השלמת כלים לפני קבלת תורות עלול לגרום לייאוש? שאלה רביעית. מה היה התיקון של נוח בהקרבת הקורבן? ומתי הסתיים תיקון זה לפי רבי חזקיה? שאלה חמישית. מה יהיה בגמר תיקון שלא היה בהקרבת הקורבנות, כן? בהקרבת הקורבנות בבית המקדש. עד כאן היום, תודה רבה.